אוי, נו, באמת. בגלל שיש לי זקן כתום ואני דומה לאבו טיר, את שופכת עליי קפה, נו, אוף. ראיתם אותה? דווקא עשתה לי את זה. זקן. תראה מה עשית לי לזקן, אחי, נו. שברת לי את הזקן, סתם, אני עובד עליו כבר כמה חודשים, רוצה להיות מגניב. פתח את החלון, פתח. זה מעצבן אתה, אוף. חברה שלי, אני לא בקטע של בנות, מצטער. אמנם את רוצה חבר עם זקן, שיהיה היפסטר וקעקועים, אבל אני בצד השני של המדרכה. אני לא בקטע הזה. עזבי. היפסטרים. מהיום כולנו היפסטרים. התפקדו עכשיו לקולי אלמה.